לפני כמה שנים התפרסם בתרגום עברי ספרו של הביולוג הבריטי ריצ'רד דוקינס, הגן האנוכי, וזה היה רב מחר. הנה עכשיו ספר שבמובנים מסוימים הוא המשכו. הספר הזה, הוא נקרא מכונת הממים בעברית, של סוזן בלקמור, גם היא מדענית אנגליה. בעצם צריך לומר מימס, מפני שבאנגלית אומרים כמו ג'ינס, מימס. ומה זה מימס? על כך נשמע את דוקטור יוני מזרחי, אנתרופולוג של חברת הידע מהמכללה האקדמית בעמק יזרעאל. הוא האיש שהקדים הקדמה רחבה לספר הזה, שמועילה מאוד לקורא. אז במילים פשוטות, ולפני שנפתח ככה בשיחה לעומקה השטחי. ככל שניתן, במדיום הזה שמפיץ רעיונות. התיאוריה הבסיסית שיש כאן היא בעצם אומרת, בואו ניקח את הרעיון של האלגוריתם האבולוציוני, מה שדרווין הכיל אותו לגבי ברירה של פרטים באקולוגיות סביבתיות, ופשוט נכיל אותו גם לעולם התרבות. ולרכיב מאוד מאוד מסוים של עולם התרבות, שהוא רעיונות. ובבסיס הרעיון, בבסיס המם הזה, הרעיון הזה, עומד מטאפורה שאומרת אמיתית, שאומרת בעצם בעולם תרבותי יש הרבה מאוד מוחות של אורגניזמים כמוני וכמוך שעשויים מהטבלה של מנדלייב, שאנחנו בעלי חיים הומו ספיאנס ספיאנס, עם איזשהו איבר מסוים פה בין אוזנינו, ובאיבר הזה יש סך כל מקום שבו אפשר להכיל רעיונות. והנה, אם זו האקולוגיה, בתוך האקולוגיה הזו מתרוצצים רעיונות תרבותיים, כל דבר, מנס קפה עד לרעיונות כמו תווים מסוימים של מוזיקה. זיכרון, תמונות, מוסיקה, קטעי מחזות, כל ערימת ההשפעה הזאת התרבותית. כן, משפט בעייתי, משהו, אבל אכן כן. וניתן לשרשר אותה בעצם בהתפתחות אבולוציונית. כן, הטענה היא בעצם שאם יש לנו באמת כמות רבה מאוד של רכיבי תרבות, שזה כל דבר שהוא אקסטרה ביולוגי, כל מה שבני אדם עושים שהוא מעבר לביולוגיה ההכרחית שלהם, ומידה מסוימת של מודעות, בעצם מתרוצץ out there, היום משוכפל במכונות מדהימות, כמו זו שאנחנו נמצאים בה, ובעצם... הטלוויזיה, אתה מתכוון. כן, כמובן, כמו זו של הטלוויזיה. מחשב, טלוויזיה, אינטרנט, אימיילים, כל דבר שיכול לשכפל איזשהו רעיון, ואותם רעיונות בעצם, לרעיונות אין מודעות כמובן, אבל אותם רעיונות מתרוצצים שם. אנחנו כבני אדם חשופים להפגזה של pieces of רעיונות, memes כמו ג'ינס, ובעצם הרעיונות האלה מתחרים על מקום, ואז כי אין מקום לכולם. כי אין מקום לכולם. כמו בתיאוריה של דרווין. כן. יש המון יצורים, אין מספיק מזון לכולם, אין מספיק שמש לכולם, יש להם אויבים טבעיים, מישהו מוכרח למות, הרוב מוכרחים למות, רק הקשירים ביותר יישארו. בדיוק. הקשירים ביותר... אז רק הרעיונות הקשירים ביותר הם שישרדו. רק של המילה קשירים יש, כמו הרבה פעמים בביולוגיה, יש כאילו איזושהי קונוטציה של טוב ורע. כמו בעולם החי והביולוגיה, בעצם המתאימים ביותר לאקולוגיה נתונה בזמן מתון, which brings the question, את השאלה הבאה, מה עושה רעיונות מסוימים לכאלה שהם משגשגים. אבל יש לי שאלה קודמת, אם מותר לי. כמובן. יש פה רמז, כמו אצל דוקינג בגן האנוכי, שבעצם, בניגוד למה שאנחנו חשים, שאנחנו שולטים בגנים שלנו. שיש אנחנו ויש גנים. בעצם הגן האנוכי הוא ששולט בנו. אנחנו בסך הכל מרכבה של הגנים. אז פה יש רמז לכך שאנחנו המרכבה של הרעיונות. מה שאנחנו תופסים כגופנו, כעצמנו, זה בסך הכל 4 גלגלים שסוחבים אותנו דרך האבולוציה. הנהגים הם אחרים. זה המימס והג'ינס. אני הבנתי נכון? אתה הבנת נכון, היא לוקחת את הטענה שלה היא כפולה, היא אומרת, אחד, כן, הגנים הם שם, והם באמת יצרו אותנו כאוסף מכונות ביולוגיות עד נקודה מסוימת, אבל משלב מסוים, בגלל המוחות שלנו ובגלל טכנולוגיות ביולוגיות שאנחנו פיתחנו, כמו language organ, האיבר של השפה והשפה, ובהמשך טכנולוגיות נוספות, הגענו למצב שבו בעצם אנחנו כבעלי חיים שיש להם גם תרבות, אנחנו פיתחנו משכפל שני. והמשכפל השני הזה הוא בעצם שכפול של רעיונות. כי אם עד עכשיו בעצם רעיונות עברו רק באופן ליניארי, מאב לבן, מסבתא לנכדתה, באמצעים של DNA ו-Natural Selection, ברירה טבעית, בעצם פעם שיש בני אדם עם מודעות ועם טכנולוגיה של בלה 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 בלה,
ואחר כך טכנולוגיות של בלבלה, שאפשר לעשות לה דאונלואוד ללוחות טין, או לפפירוס, או לקירות מקדשים, או לכלי ברונזה, אם אנחנו בסין הקדומה. אז בעצם אנחנו יכולים לשכפל רעיונות, ולשכפל דברים שמעבר לביולוגיה. ואני קטעתי אותך כשהצגת שאלה מעניינת. אילו רעיונות, אם הג'ינס אנחנו יודעים, הסביבה משתנה, יש בני תחרות, ומי שמתאים יותר למלחמה המתמדת הזאת זה שורד. עכשיו, מה עם רעיונות? מה שורד? אז שמנסים לתת את הסימנים ברעיונות שיש להם לא טובים, אלא רעיונות שיש להם נטייה להשתכפל, יש כמה דברים מאוד מאוד בסיסיים. למשל, כל רעיון שיש לו יכולת שכפול עם נאמנות גבוהה למקור, מה שאנחנו קראנו פעם היי-פיי, היי-פידליטי. ברור שאם אנחנו, בואו ניקח נגיד מרק טעים בזוזוברה, אני אגיד זוזוברה כי אני אוהב לאכול בזוזוברה, ויש מרק נפלא. כן. ונניח שמישהו נותן לי מרק טעים, מומלץ דרך אגב, מרק מאוד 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 טעים. עכשיו, אם אני רואה את המרק הטעים, זה סוג של איזשהו מים, איזשהו רעיון לגבי איך לעשות איזשהו מתכון. דרך אחת לשכפל את הרעיון זה שנגיד המרק המסוים זה מאוד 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 טעים, בואו ננסה לחכות אותו. דרך יותר טובה, אם מישהו ייתן לי את האלגוריתם, כלומר את המרשם, את המתכון, ועוד ישים גם סרט קטן ביוטיוב שמראה כמה מלח בוזקים על הדבר עצמו, אז אני משכפל את הרעיון, כלומר עיקרון אחד, ככל שהנאמנות למקור גבוהה יותר, כך יעבוד טוב יותר. עכשיו, יש נכון לטעון שרעיונות משמחים, יש להם סיכוי טוב יותר לשרוד ברעיונות עצובים? אני חושב שרעיונות שיש להם יכולת לזעזע ברמה האמוציונלית, יש סיכוי יותר טוב, אחד, גם שהם יתקבעו ויתקבלו, וגם שהם יופצו. אבל יש דבר גם אמוציונלי וגם רציונלי שהוא מאוד מאוד חזק. למשל, אם נצרף לרעיון גם איזשהו מעודד או איזשהו מאיים, כמו למשל, אם לא תפיץ את מכתב השרשרת הזה, או את האימייל הזה, או מה שלא תעשה, תגיע ל3 נקודות. מה שמזכיר לנו דתות, ותכף נגיע לזה, ומצד שני, אם יהיה רעיון נפלא, שיהיה בסביבו אינסנטיב או משהו חיובי, תהיה לנו נטייה יותר לשכפל אותה. אגב, זה כלי עבודה לפרסומאים, אם נהיה לרגע צינים. אפשר להשתמש בסוג כזה של רעיונות, אולי גם כדי לתת להם ממש. אפשר לתפוס אותך, דוקטור יוני מזרחי, כרעיון? אתה בעצם קונספט בעיניי, נכון? אתה רעיון, מוטי מזרחי, נכון? יוני, אני באופן אישי, אני מטריאליסט. לא, איך אני תופס אותך? אני תופס אותך? לא, אני חושב שאתה צודק. כמים, לא, אתה מים בעיניי, נכון? לא, אני גם הייתי תופס אותו כרעיון, והייתי משכפל אותו, כמו שהוא אומר. משכפל אותו? כן. אלא אם, כן, אם ניתן לו עוד זמן לדבר. אבל אני חושב שאנחנו... אבל אני הייתי משכפל. לשסר אותו, בואו מוצא חן בעיניך. תשמע, תיאוריה נהדרת. גם בעיניי. תודה רבה לך. תודה חברים, כל טוב. רבה. אתה הבנת את זה, גיא? האמת שכן.